מבין גם. זה לא יכול... זה אף אחד לא מתקרב, ראית? מיכל. תזרקי. איפה הבית של הדגים, אמא? פה, במים. ואיך הם ישנים? בפנים, בתוך הקלעים. בתוך הבור הקטן? רגע. עמי, תאכלי בבקשה. זה גדול שם בפנים. תראי זה גדול. גגה. איפה? איפה גגה? גגה? זה לא גג. אוי, תגידי שלום. תגידי גג. אפשר לצרוף להם כאן? לא, בואי תשבי לידי. בפה, רני ורומי באילת, זה גם מיכל וגם אמא. אחי מיכל לילי. אחי, תזרקי. תזרקי. זו בדיוק אילת, שעה לפני אילת. איזה כפר אנחנו? כפר ספיר. פארק ספיר. אנחנו נותנים אוכל לדגים. נכון. מה? אתה רואה? נראה לי מקום יפהפה. אנחנו עכשיו פה די רומי, הם אכלו הרבה דגים. ליד... איפה אנחנו? בפראג? מעגן פראג. בטוסקנה. אולי אני אשרות להם שורש. אולי. תביא לי אחד כזה.